איתי. בדיוק עברנו לבית החדש ששיפצנו, בעזרתה של מאיה המדהימה. הייתה לנו באמת חוויה מופלאה לעבוד עם מאיה. הצלחנו בעצם להגשים את החלום, את החזון, את כל מה שדמיינו, בעזרתה של מאיה שהייתה שם בשבילנו מההתחלה ועד הסוף, 24/7, בהחלטות הכי גדולות ועד הפרטים הכי קטנים, כל התלבטות וכל רעיון. באמת מאיה עשתה הכל והשקיעה את כל כולה כדי להביא אותו לידי מציאות. ואנחנו הכי מרוצים בעולם, באמת חלום פשוט להיות פה, ותודה ענקית למאיה, אני הכי ממליצה בעולם לעבוד איתה. רק דוגמה לחדר האהוב עליי בבית, שחלק גדול מהעיצוב שלו זה בעצם מאיה. זהו, תהנו, תלכו על זה, אתם הכי תהיו מרוצים בעולם.